דגמושט הנקרא אמנון, הכנה ובישול. אין צורך ללכת ולדוק, כך נראה דג האמנון. כי יש דג אמנון מוש כפו. שלב ראשון, הפשרת הדג בקערה עם מים בושרים. ובינתיים אשמח אם תירשמו לערוץ שלי, לחצו על גלגל הצלה בתחתית. ולשפר את הטעם, לשחות חצי לימון. כמו שאומרים, באמת מוסיף המון. ובינתיים מחכים להפשרה המלאה, יוצאים לגינה לגזום עירית שום פריה. ובוחרים כמה עלים רעננים. רוחצים ומקצצים. והירק השני, פטרוזיליה. מקצצים, הילד הקטן קורא לה פרפוזיליה. ומפרקים ראש שום, קצת מכות מועיל. יש מוכן ומקולף. ועכשיו מתחילים בחנה לבישול. חצי כוס שמן קנולה, ומוסיפים את תרכיז העגבניות. אפשר עוד קצת. ותבלינים, פפריקה מתוקה, צבע וטעם נפלא. כמה דקות של ביבוע, אפשר להוסיף קצת מים שהדגים יהיו שקועים וטבולים ברוטב. וכמובן מלח, ערבוב קטן וממשיך לו. ומוסיפים גבישי שום אל הרוטב. ערבוב קל, ואחרי 5 דקות התבלינים ספוגים היטב ברוטב. עכשיו אפשר להוסיף את המשטח הראשון של הירק בתחתית. ועכשיו את הדגים המופשרים. אם יש לכם הרבה אורחים, ניתן לעשות 2 ואפילו 3 קומות עם משטחי ירק ביניהם. איזה קולות ביבוע והריח. סוד קטן לספיגה מרבית של הרוטב, דיקור קל של כל הדגים עם כיסם. עכשיו המשטח העליון של הירק על הדגים. ועכשיו את השום השלם להוסיף, ואפשר להתענג עליו בסוף הארוחה. לכל אוהבי החריף, בשלב הזה ניתן להוסיף צ'ילי קטוש.
אחרי בישול של 20 ל-25 דקות, בדיקת רכות. זה עוד לא, עוד 2 דקות יהיה מושלם. אוי, איזה ריח נפלא. זהו, אפשר לחבות. ברכותיי לשף. סרטון בהשראת הבן שלי נתי וזאב, אלופי העולם בבישול דגים.